מי אמר לך שאת מוזרה? ומי אמר שזה אסור? ומי זרק לך איזו הערה? תגידי, זה סגור. מי אמר לך שאת מוכרחה? ומי לחץ אותך לקיר? בתוך כל מי שהוא את יכולה לשמוע איזה שיר. שם בחלומות שלו התגשמו בלעדיך. היא מחפשת המקום שבו לא תחשוב עוד עליך. אם אתה הולך אז קח אותי, אתה שומע זאת אני שם. אם אתה הולך אז קח אותי, אתה שומע זאת אני שרה אליך. מי אמר לך שאין שום ברירה? מי מחליף את הגל? הכל מבלי לחשוב בזיכרון ישן על התחלה, חבוי לו גם הסוף. אבל אישה בחלומות שלו התגשמו ta hola.